טרופיס. אמנם לא תינוק, ובכל זאת דומה. נא להכיר, חדש, צעיר ומרענן. גרעין יועד. ברוכים הבאים, החזיקו מעמד. שלום יועד, רק אתמול באתם. מה כבר שמענו עליכם? אתם יושבים במרתף? ועובדים במפעל, בשדה, בבתי הילדים, במטבח, איפה לא? כל הכבוד. יש הרבה בנות ביועד והרבה בנים בצבא. והבנות קצת לבד, אבל יש מי שעוזר להם להחזיק מעמד. ופתאום כל כך הרבה צחוק ושמחת נאורים ופגישה ראשונה עם חיים אחרים בקיבוץ שחיכה לכם בחיליון עיניים. הוא מהסס וטועה לפעמים ומחפש ומנסה לקלוט בזרועות פתוחות, בתקווה שנוליד משהו טוב לעתיד. אנחנו קיבוץ יחיעם אחד וגרעין נחמד יועד. בהצלחה.